לעבוד. תחלי במחה של החדר המפנה שם, עם המחורה, כדי שזה... אני צריכה לעבור תיקה גופנית? גופנית בתוך החדר שם. קפדנית. גופנית בתוך החדר שם. כן, כן. אני צריכה לעבור תיקה גופנית בחדר. קודם כל, תחזרי אחורה, תצא. תצא, תצא, תצא. תצא, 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 תצא. גם אחרת. עם הסדרנית? אם אני מסרבת לעבור עם הסדרנית. אם את לא רוצה, את לא נכנסת, את יוצאת החוצה. אז את לא מאפשרת לי כניסה לחוצה, אלא אם כן אני עוברת בדיקה גופנית. זה באישור המשטרה. אלא אם כן אני עוברת בדיקה גופנית. וזה באישור המשטרה. כן. זה בהחלט באישור המשטרה. משטרת ישראל אמרת שאני חייבת לעבור בדיקה גופנית. אני יכול להגיד לך אלף פעם כן? תגיד את זה אותו? כן. לא, תגיד מה שאמרתי. משטרת ישראל אמרה שמותר לי לעבור בדיקה גופנית. אני אסביר לך את זה יותר ברור. בדיקה גופנית? אין בעיה. הנה הבחורה, צלמי אותה שתהיה גם. הבחורה רוצה להעביר לך בידוק. אם את לא רוצה, אני מבקש ממך לעזוב את העמידה. את לא נכנסת דרך העמידה הזאת. יותר ברור מזה לא. לגבי העיכוב, יש לי להעכב אותך עד שעתיים, ואני אומר את זה, ואת יכולה לעזור. תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי. כי גם יש פה מצלמות שאני אסביר את זה גם בבית המשפט שלי. אחרי שעתיים, אם משוטט לא מגיעה, אני משחרר אותך. זה כל העניין. את רוצה לעבור בדיוק על הסדרנית או לא? אני רוצה לעבור בדיוק. תודה רבה. תביא לי בבקשה את הדין. אני אעבור בדיוק. לא פה. לא, פה אסור לך. גברת. אסור לי? גברת. כן. אני מבקש את איך? סבירי את הדלת.